בתור סטודנטים לסיעוד שעברו מספר סימולציות בהכשרה, הרגשנו שהסימולציות שהעבירו לנו היו מעניינות ורלוונטיות, אבל כשהתחלנו את ההתנסויות הבנו שמשהו חסר. לדוגמה, בסימולציות קתטר שתן קיבלנו קופסה מוכנה עם כל הכלים הסטרילים הנדרשים, ולעומת זאת בהתנסות במחלקה היינו צריכים למצוא את הכלים לבד. בנוסף, הרגשנו שלא תרגלנו מספיק פעמים את המיומנויות כדי להגיע בביטחון למחלקה. בסופו של דבר זה פוגע בנו כסטודנטים ובצוותים הסיעודיים, כי בבתי החולים צריכים להכשיר מחדש אחים ואחיות בכניסה למחלקה, וזה פוגע בסביבות הרצון של המטופל מהטיפול בעקבות חוסר ניסיון מעשי. מצאנו מחקר שהוא גלובלי שמראה כי בשנים האחרונות ישנה עלייה מסיבית בהשקעה בנושא הסימולציות בעקבות הקדמה הטכנולוגית ועלייה בגידול של האוכלוסייה אשר בוחרת בהשכלה גבוהה במקום בהכשרה מקצועית, ולכן ישנה דרישה לפיתוח כלים חדשניים אל מול הכלים המסורתיים הישנים שקיימים כיום. ניתן לראות בגרף כי הביקוש ישלש את עצמו בשבע שנים הקרובות. במחקרי השוק הראשוני בחרנו לבצע שני שאלונים ושני רעיונות שחשבנו שיכולים לעזור לנו לאסוף מידע בנוגע לסוגי ההכשרות המעשיות הקיימות כיום ואופן ביצוען, הבנת שביעות רצונם של הסטודנטים, האחים והאחיות מהסימולציה הקלינית שיש כיום, וכדי לקבל פרספקטיבה ממגוון רחב של אנשים מתחום הסיעוד לגבי פיתוח המוצר שלנו. ראיינו את חווי נדל, רכזת מסלול הסבה בבית הספר לסיעוד שיינברון ומדריכה קלינית במיון איכילוב. היא בעלת על בסיסי ברפואה דחופה ומרצה בקורסים של רפואה דחופה וטיפול נמרץ. לדעתה הסימולציות שמתבצעות בבית הספר לסיעוד הן טובות ואפקטיביות, אך כן יש מקום לשיפור. היא חושבת שצריכות להיות יותר סימולציות לאורך ההכשרה במקביל לחומר הנלמד בקורסים השונים, כדי לתרגל באופן רציף את המיומנויות ובקבוצות קטנות יותר. ראיינו את מיכל, מנהלת מחלקת התאוששות ליס באיכילוב. לדעתה ההדרכה המתבצעת במחלקה אינה לוקה בחסר, היא סבורה שהרמה של האחיות המתקבלות למחלקה גבוהה בבסיס שלה ושההדרכה של העובדות הוותיקות בהחלט טובות לפי מה שהיא רואה. לעומת זאת היא כן סבורה שיש צורך בהטמעת מערכת לימוד חדשנית ומגוונת היכולה לתרום בהקניית ביטחון לאנשי צוות חדשים, שימור ידע תדיר ברמה היומית או שבועית עם לימוד של פעולות מצילות חיים. אז בשאלון לשיפור מיומנויות, ממצאים מרכזיים שעלו מניתוח השאלון, אז בקרב 81% מהמשיבים לשאלון, התחושה היא שהסימולציות הקליניות תרמו במידה מעטה, ואף לא תרמו כלל להכנה לקראת השלבים המעשיים, וכאן אנחנו רואים שקיים צורך בשיפור מהותי של התוכן של תוכניות ההכשרה. לכ-62.6% היו רק 2 עד 5 סימולציות, שזה ממש מספר מועט של סימולציות, והכלים המרכזיים בהם מוסדות הלימוד נעזרים כיום בהכשרה, זה מעל 90% נעזרים בעזרים רפואיים, בובות למידה וסיפורי מקרה, בחלק מהמוסדות נעשה שימוש במשחקי תפקידים וצפייה בסרטונים, וכל אלה בעצם השיטות המרכזיות, ורואים שאין שימוש נרחב בטכנולוגיה, ובאף מוסד לימוד לא נעשה שימוש במשחקי מחשב, 0%, וזו הסיבה המרכזית שלדעתנו שילוב VR בתוכנית הלימודים יהיה הצלחה, ונדבר על כך בהמשך. אלו 3 הפתרונות הקיימים שנציג. סימולציה של מסר עולה כסף, דומה בתכונותיה לסימולציות בית הספר, ולכן היא לא זמינה למשתמש לתרגול רציף. יוביסים מצריך משקפי מטה של פייסבוק ומחשב חזק מאוד שתומך בתוכנה, הוא לא כולל תקופת ניסיון, אין לו משוב, הוא לא מתיישר עם מנהלי משרד הבריאות, ואחרון סימיקס שהוא מאוד יקר, ברוב הפעמים משלמים פר סימולציה או חבילה, ויש צורך בקניית מכשיר ה-VR של החברה עצמה, והוא לא מתיישר עם מנהלי משרד הבריאות. הפתרון שלנו, Nursity Virtual Healthcare Hero, משחק פיתוח מיומנויות סיעוד בטכנולוגיית VR, בולט בשוק ככלי חינוכי חדשני וסוחף, המציע חוויית למידה מציאותית ואינטראקטיבית לסטודנטים ואנשי מקצוע לסיעוד. שלא כמו שיטות מסורתיות לפיתוח מיומנויות, כגון ספרי לימוד, הרצאות או סימולציות סטטיות, משחק זה מספק גישה דינמית ומעשית לחינוך סיעודי, טיפוח חשיבה ביקורתית, חשיבה קלינית וכישורי עבודת צוות בסביבה וירטואלית בטוחה ומרתקת. תכונות עיקריות, סביבות סוחפות, אתגרים מבוססי תרחישים, סימולציה מעשית, קבלת החלטות קליניות ומיומנויות תקשורת, מסלולי למידה מתקדמים, ניתוח ביצועים ומשוב, שיתוף פעולה מרובה משתתפים. נוסף לכך, בשאלון שיפור מיומנויות עלה כי רוב המשיבים מעדיפים סימולציות באופן יחידני או בזוגות מעל 70%, וכיום באמת ניתן לראות שהסימולציות מועברות בקבוצות מעל 3 סטודנטים, ולכן המשחק יאפשר לתרגל באופן מועדף על שחקן. השאלון עוסק בחוויית המשתמש ב-VR ומטרתו להבין את צרכי המשתמש, לתעדף את התכונות השונות ולהבין את השוק אליו אנו פונים על מנת לשפר את המוצר ולשלבו בתוכנית הלימודים. על ידי הפצתו אנו שואפים להבטיח כי המשחק יעוצב ויפותח בצורה הטובה והמדויקת ביותר,
ויהפוך רלוונטי לדורות הבאים. נדמה כי מתוך כלל התרחישים, אלו שנבחרו בלמעלה מ-80% היו טראומה, כירורגיה וגריאטריה שהם מהותיים ועיקריים. חוויית למידה מבוססת הדרכות אינטראקטיביות עם עדיפות לדמויות בהתאמה אישית, הינה מיטבית לצורך העברת חומרי הלימוד באמצעות הסימולציה. ורוב הנשאלים סבורים כי על תכנים להיות מיושרים על הנחיות תוכנית הלימודים של בית הספר לסיעוד. כאשר דיברנו עם חווי ומיכל וסיפרנו להן על המוצר, הן חשבו שזה רעיון מעולה שיכול להיות תוספת חדשנית ואפקטיבית עבור סטודנטים ועבור הכשרה של כוח אדם חדש וותיק, וזה אכן יכול לתרום ליכולות ולמיומנויות הקליניות ולהקנות יותר ביטחון לכולם. ישימות. טכנולוגיה פשוטה וזמינה, החומרה והתוכנה של VR הפכו לנגישים ובמחיר סביר, מה שהופך את היישום של המשחק לאפשרי מבחינה טכנית. ביקוש הולך וגובר לכלים חינוכיים חדשניים בחינוך לסיעוד, הצורך בפתרונות למידה מרחוק וגמישות גדל, מה שהופך את ה-VR לרלוונטי ביותר. היתכנות תפעולית, ניתן ליישם את המשחק בקלות בתוכניות החינוכיות, במרכזי ההדרכה, נדרשת תשתית מינימלית מעבר לאוזניות VR ומכשירים תואמים, נכונות הצוות, מתן תמיכה והדרכה מקיפה למשתמשים. ההשפעה של הפלטפורמה יכולה להיות מהותית ולהשפיע על היבטים שונים של חינוך סיעודי, התפתחות מקצועית וטיפול בחולים. ישנן כמה השפעות מרכזיות. חוויית למידה משופרת המאפשרת ללומדים לעסוק באופן פעיל בתרחישים קליניים, סביבה נטולת סיכונים שבה החיות יכולות להתאמן ללא סיכון של פגיעה בחולים ובביצוע שגיאות קריטיות, יכולת קלינית משופרת, החיות צוברות אמון ביכולות שלהן להעריך, להתערב ולנהל מצבי טיפול בחולים בצורה יעילה, ועלות מול תועלת יכולה להיות חלופה חסכונית למעבדות סימולציה מסורתיות או מפגשי הדרכה אישיים, בכך שהם מבטלים את הצורך בציוד יקר, אספקה מתכלה ומתקני הדרכה ייעודיים, ומפחיתים את עלויות ההכשרה הכוללות. אז האסטרטגיות שלנו, אז בעצם בחדירה של השוק נרצה לכוון בהתחלה לבתי ספר לאחיות, אוניברסיטאות וארגוני בריאות כדי לבסס אמינות ובעצם לבנות בסיס למשתמשים. מעורבות המשתמשים, המשוב יהיה קריטי לשפר באופן מתמיד את המשחק ולהוסיף תוכן רלוונטי בהתאם לצרכי המשתמש, והרחבת התוכן, הרחיב והדרגת התוכן, לחסות עוד התמחויות כדי למשוך קהל רחב. ושווקים בינלאומיים, נרצה לחקור יותר את השוק הגלובלי כדי להתערב ולהיכנס יותר לשותפויות במוסדות חינוך גלובליים וארגוני בריאות, ואנחנו מאמינים שנרסיטי יוכל להפיק צמיחה ורווח מהאסטרטגיות שהצגנו, והמודל ההכנסות עסקי, אז בעצם יש לנו את המודל של מנוי, שזה גם חודשי וגם שנתי, אנחנו מציעים רמות שונות למשתמש כדי לעשות משחק חוזר, וזה מבטיח הכנסה מתמשכת, מאפשר למשתמשים ליהנות מעדכונים שוטפים בתוכן חדש. רמות מנוי, אמרתי, אז או בסיסי או פרימיום, ורישוי מוסדי, אז מאפשר שותפות עם בתי ספר, מכללות ואוניברסיטאות, לספק רישוי מוסדי בכמות גדולה, וחסות ושותפויות ארגוניות, כולל חברות בריאות שונות, לתת חסות לנו ולמשתמשים, וכדי לכלול תרחישים ממותגים או מודלים חינוכיים ממומנים. וזהו, אנחנו היינו הצוות, תודה רבה על ההקשבה.